יאללה, אחי לא משתלח! יאללה, אני לא בתחנה! יאללה! I'm all shaken. אסור לשמוח במדינה שלנו. מה זה לחיות על זה? מה? זה נגד החוק, אחי. אני חושב את הנהדת, אחי. אמורים שלי. יותר ליהנות. לך. אתה מקבל דוח, אחי. תבוא לשופט, תגיד לו בעשר בלילה כיפת שברי אוף. מותר לו גם לשופט. זה ביופי, זה הכל, זה הכל. אתה לא משלם קנס, לא כלום. זה יבוא. זה יבוא לך. מה שהוא העדיר את הקשר? גם בסדר. זה יבוא לך. זה יבוא לך. Somebody got a picture? Take a picture of his ID for me, please. Wait a minute! You got my ID, come on! Come on now! Okay, come on now! Brother, come on, man! Like, what, am I a criminal? I live here, I'm like you! You just what? I don't believe it! I've been here for 8 years! I never have! Excuse me! Excuse me! Excuse me!